אנחנו עם שאוהב לאכול בשר בכל הזדמנות, בכל חג כמעט, אבל עשרות אלפי ישראלים שנחשפו להרצאתו של יהודי האמריקני גרי יורובסקי שמו, שבהן הוא מציע להתנזר מבשר, להתנזר גם מחלב ומביצים, החליטו לשנות כיוון ולהוציא אותם מהתפריט. עכשיו כבר אפשר למצוא במסעדות מנות טבעוניות, אפילו שווארמה טבעונית, ומשפחות שלמות שחיות על ירקות בלבד. הכתבה של ליה אברמוביץ'. שלום, זו ההרצאה הכי טובה ששמעת אי פעם ראית. זו הרצאה שרצה עכשיו ביוטיוב, מעל 300,000 אנשים ראו את זה בשנה האחרונה. Today we're going to talk about the world's oldest and strongest addiction. זה עצבן אותי, כי היה כתוב, ההרצאה הכי טובה שתשמע בחיים שלך. זאת אומרת, זה כותרת יומרנית, מה זה? I am here to talk about the worst form of cruelty and violence taking place on this planet. Even though most people don't seem to care about it. עומד בן אדם ונותן הרצאה פרונטלית, ורואים אותו מאות אלפי אנשים, וחלקם הגדול מפסיק לאכול בשר. The biggest Holocaust massacre of all. Every year in America, without mercy, we murder 10 billion land animals. ההרצאה הזאת הצליחה להפוך להרצאה הנצפית ביותר דווקא בישראל, מדינת המנגלים, או בשמה התנ"כי, ארץ זבת חלב ודבש. אני זוכרת שהייתי עוברת פה בסנטר ורואה אנשים שצועקים בשר, רצח וזה, שאני מאוד אוהבת בעלי חיים, אבל כאילו עדפתי מה אני עכשיו, בשר, רצח, כאילו אני אצא מהנוחות שלי, התחיל להקשיב מה באמת קורה. חבורה שלהם מוזרים, אבל no offense לאף אחד פה. People take a dead turkey, open up the dead turkey's ass or carve out a really big hole in their ass, take some stuffing and shove it inside their dead empty ass, and use their little dead ass as an oven to bake some bread. Somebody else's dead, empty, bacteria-laden ass to make bread? Ass bread? And people think vegans are weird because we eat tofu? מי שהיו רגילים לכינויי החיבה תימוניים, מוזרים, ובמקרה הטוב פריקים, מצאו את עצמם מובילים בתקופה האחרונה טרנד תזונתי וחברתי. זו הרצאה שבעצם מנפצת הרבה מאוד מיתוסים שגדלנו עליהם, שקשורים לתזונה שלנו. בכל יום מצטרפים עוד טבעונים חדשים ואקטיביסטים שמנסים לשכנע גם אותנו להפסיק לאכול כל דבר שמגיע מן החי. לא ביצים, לא חלב ואפילו לא דבש. וכמובן, בלי בשר, בקר, עוף או דגים. שלום, בוקר טוב צחי. ואמרתי את הדובדבנים בשישי שבת. כן, כל אחד מוביל, אז אני צריך עוד קופסה בבקשה. אלי ישראלי הוא טבעוני חדש שהחליף את הקצב בירקן, אחרי שנים שבהן היה חובב בשר מושבע. זה הכינוע? גם כן. איזה כינוע? זה אוכל. מבחינתי זה ארוחה. אני לוקח 800 גרם, קילו. אבל כן, כל פעם בשר אחר. זאת אומרת, אני רוצה פקניה, שזה נדמה לי המותן. אז הוא חותך לי מזה, אני יודע מה, 200 גרם. ויום אחרי זה מה, בקט אחד אתה מפסיק? כן, גם יש שם תמונות נוראיות. טובחים בעגלים. אני לא יודע מה להגיד לכם, אי אפשר לראות את זה. בתור אחד שיש לו כלבים וטוקי בבית, זה לא נתפס בכלל. אז כאן יש לנו את המפורסמים מרביצים. אז יש לנו את אחינועם ניני, שאמרה שההרצאה טלטלה את אמות הסיפים של נשמתה. גל פרידמן גם כן, חובה לראות עד הסוף. דניאל ארליך, שכבר שנים מנהל אתר לזכויות בעלי חיים, לא צפה מה יקרה כשהחליט לתרגם את ההרצאה ולהעלות אותה לאתר שלו. למעלה מ-340,000 צפיות להרצאה הזאת. 3,000 כניסות ביום. כמה כניסות היו לך עד לפני שנה, שנתיים? 12, אולי 5. נושא בשורת הטבעונות נושא גם את השם הלא כל כך קליט, גרי יורובסקי, אקטיביסט טבעוני יהודי מארצות הברית, שנעצר והוחרם בכמה מדינות בעולם לאחר ששחרר בעלי חיים משביים. People might know that a hamburger comes from a cow, but they have no idea what the slaughterhouse is like. They have no idea that animals are being treated viciously, that babies are stolen away from their mothers. So what I'm doing is simply pointing this out to people. I'm not a philosopher, I'm not an academic, I'm not a scholar. I'm a simple guy with a clear message that we shouldn't be treating living beings like they're inanimate objects. גרי יורובסקי הוא לא גורו שלנו, ואנחנו ממש לא מסתכלים עליו, המשיח הגיע, ואנחנו לא, זה רחוק מזה. Do you really think there's such a thing as humane slaughter?
וההרצאה של גרי יוצאת מגבולות האינטרנט. השבוע היא הוקרנה במודיעין בחסות העירייה. Exactly what is your definition of humane? Besides psychological and physical abuse, torture, dismemberment, and murder. למודיעין הגיע גם מיקי חיימוביץ', צמחונית ותיקה שמתקרבת לטבעונות ומובילה את שני צמחוני, פרויקט בינלאומי שקורא למסעדות ולאנשים להגיש תפריט צמחוני ולהימנע מבשר לפחות פעם בשבוע. לקרוא לעניין הזה טרנד, זה מחטיא את מה שקורה. אני חושבת שיש פה הבנה, יש מגמה, וזה לא טרנד. זה משהו שאני מאוד מאוד מאמינה שהיא כאן כדי להישאר. אפשר להתחיל? מוכנים. בתוכנית הבישול האינטרנטית הטבעונית של בני, שעד לפני שנה האכיל אותנו בבשר במסעדות יוקרה ברחבי תל אביב, מתארחת מבקרת המסעדות חובבת הבשר לשעבר, והבלוגרית הטבעונית בהווה, אורי שביט. גם פירות, גם ירקות, הכל עונתי, הכל טרי, לכו לירקן, לכו לשוק, ותראו איזה תוצאה תקבלו. באיזשהו מקום, תמיד כשהייתי מכינה עוף שלם ורואה ככה את הצורה של החיה, אז הייתי מרגישה שאני מדחיקה משהו. נולדת עם החמלה והאהבה הזו, זה לא משהו שעכשיו פתאום גיליתי לגבי עצמי. זה היה חסום, זה היה סגור, הייתי אטום ומפגר. המסעדות יותר ויותר מגלות את זה עכשיו, מכניסות תפריטים טבעוניים קבועים, מנות, ספיישלים, לאט לאט הדבר הזה יהפוך להיות חלק מהמיינסטרים. מה נשים לך בשווארמה? את השווארמה הטבעונית הראשונה פתחו בבאר שבע. מה תרצה בדאבל צ'יזבורגר שלך? זה לך דאבל המבורגר בלי צ'יז ובלי המבורגר. עכשיו עומדים להיפתח עוד 2 סניפים במרכז ובצפון. כרגע זה ממש הרגשה של איזשהו שינוי מהפכה, ולקוחות חדשים שמדברים על זה שהם הפכו לטבעוניים. היי דני, מה קורה? בסדר? כרגיל? כן, שווארמה. תודה. טבעוני, בערך 8 חודשים. אמא שלי ממש ביקשה ממני לראות את ההרצאה. מאז שהפכתי לטבעונית, התחלתי ללמוד לבשל. זה רוטב בולונז. רוטב רגיל לספגטי, אבל מוסיפים שלבי סויה. אורית, אמא של עידו, עשתה מהפכה בבית ובחיים של בני המשפחה. והיה ברור לי שמעכשיו ואילך אף גופה לא תהיה בצלחת שלי. ניגשתי למקרר ופיניתי. הוצאתי את כל דברי החלב. עכשיו יש לנו כל מיני סוגים. חלב אורז, חלב שיבולת שועל, חלב סויה. הבשרים היו כאן. עכשיו הנה פיצה טבעונית. רק אבא שמעון חזר מחול וגילה שכל המשפחה שלו הפכה לטבעונית. הוא מנסה לזרום, אבל לא מוותר על בשר פה ושם. יום שישי הקצר אמר לי, סליחה, קרה משהו, פגעתי בך או משהו. אמרתי לו, לא, למה? הוא אומר, אתה כבר לא בא. אני מרגישה יותר טוב מאי פעם. אני מרגישה בריאה, אנרגטית. בדיקות דם שלי טובות. זה לא לגמרי טבעי לאדם. האדם בסך הכל הוא סוג של לקט וצייד, מראשית האבולוציה שלנו. הרפואה רואה בטבעונות גם יתרונות, כמו לחץ דם נמוך והפחתת הסיכון ללקות במחלות לב, אבל מזהירה מפני מחסור בוויטמינים חיוניים כמו B12, סידן וחומצת אומגה 3. מחקרים הראו שתינוקות שינקו מאמא טבעונית היו בחסר דרמטי של B12. טבעונים יכולים לקחת את זה כתוספי תזונה, אבל אומגה 3 בעצם מופק משמן דגים. אורית היא גם מורה בתיכון, היא החליטה שחלק מצורת החינוך שלה היא להשמיע את ההרצאה לתלמידים. הקרנתי את ההרצאה. אחרי זה ניהלנו דיון. 2 תלמידים שלי הפכו לטבעונים לגמרי. אמא אחת התקשרה אליי וביקשה מתכונים. How many lecture are you going to do in one day? I'm available to do 1 up to 2, 3, 4 per day. המשימה החדשה של דניאל וחובב היא להביא את גרי לישראל בספטמבר. בתוך יום הם גייסו 15,000 שקלים תרומות. Have you saw this sticker? Can you read it? I haven't read Hebrew since my bar mitzvah back in 1983. It's actually my first trip out of the country to do lectures. I've been invited to a few countries over the last couple of years, but I always turn them down. But it's just Israel is so strong right now and so supportive. There's no way I can turn Israel down. גרי יורובסקי מקווה שבעוד עידן או 2, שנות ה-2000 יהיו חלק מתקופה חשוכה, ובני האדם היו טורפים, אוכלי בשר, ושאנחנו, עם הסגולה, נפסיק להפריד בשר וחלב, כי הם פשוט לא יהיו חלק מהתפריט שלנו. So many people in Israel are listening. I don't know. Maybe it's a blessing from God.
Maybe Israel can be the first vegan nation on this planet. I have really high hopes for Israel. קשה להאמין, אבל אולי.